ב-1979 יצא לאקרנים הסרט מונטי פייתונ's Life of Brian. 4 שנים לאחר מכן נולד צאצא חדש, נצר לשושלת גילת. לימים היוודע כמתן גילת. ב-34 למאי נחשף מתן לראשונה לסרטי מונטי פייתון. שבועיים לאחר מכן הוא עף משיעור עקב ויכוח עם המורה על השתייכות הארנבים למשפחת הטורפים. שנת 2000 מתן מנסה להיגמל לראשונה מקולה. קוקה קולה העולמית מדווחת על צניחה במניות. האנליסטים עמומים. בשנת 2006, במהלך משמרת שגרתית במוקד השירות של חברת פלאפון, מתן פוגש לראשונה את אהבת חייו. שבועיים לאחר מכן, מתן פוגש את טל. מה שאנחנו בעצם מנסים לומר לכם, במילים אחרות, זה... מתן היום תמיד חתן, אז נעצור ונתבונן, כיצד חלפו חייך עד היום. יש לך כינוי חיבה מוזר, בשיר הזה הוא מצונזר, אבל נשיר לך על כל השאר. טל ומתן היום מתחתנים, ועכשיו אנחנו מתחילים. דרקונים וגם מבוך, אל תהיה כל כך נבוך. אז היינו קצת חנונים, נו אז מה? פולו מים כל שבוע, שברת אף, יצא פצוע, כל הזו תמיד תקופה טובה. טל ומתן מתחתנים, פולו מים לא משחקים על סוסים. 1.5 שנה טירונות, לא זו לא הייתה טעות, בסוף היה לוחם סודי מאוד. אוהב אדם, חובב זולת, כן זהו מתן גילת, שירות הלקוחות אצלו שליחות. טל ומתן מתחתנים, שירות בפלאפון הוא על הפנים. ישו לפני שנים, הם היו אז מוקדנים, אהבה פרחה בין השיחות. כלכלה בהצטיינות, אצלו הצ'ילי אומנות, תמיד תזכור להיות איתה זו זכות. טל ומתן מתחתנים, כבלים בטוסטר לא כל כך טעים. טל ומתן מתחתנים, ברכות ואיחולים מכל החברים. פה מוזרים דשים? טל ומתן, אנחנו חברים הרבה שנים, אני מאוד אוהבת אתכם ורציתי לאחל לכם הרבה דברים. טל ומתן, רציתי לאחל לכם מעומק הלב, הרבה בריאות, אושר ואהבה, אוהב אתכם. הרבה בנים זכרים. אוהב אתכם. טל, כל הכבוד על ההתמודדות היומיומית שלקחת על עצמך. אני מתנצלת אם זה יהיה קצת ארוך, כי ישבתי וחשבתי ולא הצלחתי לתמצת את זה. טל ומתן, המון מזל טוב, הרבה שנים מאושרות ביחד. וחיים טובים. שיהיה בשעה טובה והמון מזל טוב, אוהבים אתכם מיקו והילד. ומזל טוב.